trouble in mine. יש, יש לי כוחות. אלפה שהיה לי רופא. יו, איך בא לי שיהיה לי ארנק. יו, איזה ארנק! בוא זאת רגע, בוא רק נראה יש פה כסף. חייב להיות כסף, אוקיי. בואו, רוצה מכות? יו, איך אני אלחם? יו, יש לי תרווה. יש לכם אני גיבור, גיבור גדול. אבא שלי הוא לממתקים. יו, יש לי תרווה לממתקים. זה הכל הדברים שלי! עכשיו אני אעלם אותו. יש, העלמתי אותו בכל הדברים שלי! יש! אתה לא העלמת אותו, אתה פשוט רע, זה רע. לא, לא, לא! התעלמתי. אני הגיבור הגדול.